הים השוכח, כתבה ריקי זקן. הים לא זוכר, הוא שוכח, תמיד הוא מגיע, הוא בורח. הים לא זוכר כלום, הים לא זוכר אף מילה, אז אתה יכול לשפוך לו מה על איתך ממילא, הים ישכח. כזה הוא הים, הוא שוכח, באים אליו כולם, מספרים על כאן, על שם. כזה הוא הים, הים יודע האם אתה עצוב או שמח, אתה מספר, אחר כך הוא שוכח. הים חבר טוב, הים יודע לשמור סוד. הים שומר על סודך, פשוט הים שוכח, מוחק כל מילה. ועל החול הנקי כותבים מהתחלה, ממילא הים ישכח.